חוסל סוף סוף המחבל אחמד ג'רר, שרצח את הרב רזיאל שבח מחוות גלעד, ומתברר שיש ספיחים לעניין הזה, כי החמאס הוציא קרוז של נקמה, ושם מופיעים כמה דמויות שצריך לחסל אותם, בין היתר חבר הכנסת יהודה גליק, ואחד מאלה שהוא מבקש לחסל החמאס זה משה פייגלין. שלום משה פייגלין. שלום שלום. זה דבר די מטריד, לא? כשאתה מגלה שאתה בקרוז השמדה. תשמע, עם הארגון שהוא היום אויבה המרכזי של מדינת ישראל, ואולי של עם ישראל, רואה בי מטרה אישית, אז אתה אומר זאת אולי מחמאה? אולי אני עושה משהו נכון. אני הייתי מוותר על המחמאה הזאת, כי יש פה סכנה גם. כן, ולהפתעתי שמעתי על הסיפור הזה מהרשתות החברתיות ומהתקשורת, אבל אתה יודע מה, אתם יודעים מה, שלום ונעמה, אם שר הביטחון עסוק בלרוץ ולגייס באירופה כספים, וראש הממשלה שלנו עסוק בלשכנע את הנשיא טראמפ שימשיך להזרים כספים לארגון שמבקש לחסל אותי באופן אישי, אז כנראה שאין להם כל כך זמן להגן עליי אותו ארגון. לא, אבל הם לא מבקשים להזרים כספים לארגון שמבקש לחסל אותך, אלא הם מודאגים ואולי במידה רבה של צדק ממצבה של הרצועה. גם הם מפחדים שזה יתהפך עלינו, אתה יודע, גם זו פצצה מתקתקת. זה לא נגדך. בדיוק, זה לא... It's not about you. בואו, אני אמרתי את הדברים כמובן בציניות, משום שבאמת כל התפיסה שלנו לגבי האויבים שלנו, לגבי ההתנהלות שלנו מולם, היא מוטעת לחלוטין, כמי שישב בוועדת חוץ וביטחון במהלך מבצע צוק איתן, ועומד כיום בראש מפלגת זהות שמציבה באמת אלטרנטיבה לכל ההתנהלות הזאת. המפלגה היחידה שמציבה אלטרנטיבה לכל ההתנהלות הזאת, ואולי בגלל זה החמאס מודאג קצת ממני, משום שיודע שאנחנו מציעים באמת את הפתרון היחיד, שהוא באמת חיסול הארגון הזה. חיסול אמיתי של הארגון הזה וחזרה מוחלטת. אני רוצה, מר פייגלין. אתה יודע, אני חייב לעשות משפט שהוא מאוד מאוד חשוב. אתם ראיתם כאן קודם לכן את האלוף עמוס גלעד בעניין גלעד שליט. שחרור גלעד שליט הוביל במישרין למבצע צוק איתן, הוביל במישרין למותם של למעלה מ-70 חיילים. אז לא היית משחרר את גלעד שליט? וכשעמוס גלעד אמר מה שהוא אמר כאן לפני 5 דקות, הוא הזמין את החטיפה הבאה ואת המשך הקורבנות. לא בטוח שהייתי אומר את זה. לא היית משחרר את גלעד שליט? ברור שלא. אני אומר לך ששחרור גלעד שליט הוביל לכך שלמעלה מ-70 חיילים נהרגו, משום שהחוטף היוזם של אותה חוליה שרצחה את 3 הנערים ושבעקבותיו התגלגל המבצע, היה אחד ממשוחררי שליט. בוא לסיום. וכאשר הדמות המרכזית שמייצגת את מדינת ישראל אומרת, אין ברירה, נמשיך לעשות זאת, החמאס... אבל אמרת שלך יש אלטרנטיבה. אבל אתה אומר שיש לך אלטרנטיבה, משה פייגלין, יש לך אלטרנטיבה. מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה שאתה מדבר עליה היא כוח ועוד כוח. טוב, זו ממש לא אלטרנטיבה. אז מה כן? זו ממש לא אלטרנטיבה, אבל דבר אחד ברור, האלטרנטיבה של הניסיון לייצר למחבלים מדינה בלב ארצנו כשלה, ומי שדבק באלטרנטיבה... בוא, אני רוצה לסיום. ומי שדבק באלטרנטיבה מוביל אותנו לשפיכות דמים. משה פייגלין, אני רוצה לסיום לחזור לעניין עצמו שאתה מאוים. מישהו שומר עליך? יש לך הבטחה? יש לך מאבטח? אף אחד לא שומר עליי, והייתי באמת מצפה לשמוע מהעניין, מגורמי הביטחון, ושיגידו לי, בכל זאת, אני כאן האיש שהחמאס שם עליו צלב, יגידו לי מה הם עושים בעניין. העובדה שאני לא שומע שום דבר, ואני מדבר איתכם על זה ברשת ב', מלמדת משהו, לא רק על היכולת של המדינה לשמור עליי, אלא היכולת של המדינה לשמור על כולנו. תודה רבה לך, משה פייגלין, הח"כ לשעבר. בבקשה. תודה.